אוקיי, okay, המטרה תהיה לדבר על uh, חיבור מהירויות יחסותיות, כלומר במהירויות שאנחנו קרובים למהירות האור uh, והרעיון הוא להבין, להשתמש בטרנספורמציית לורנס של מהירויות ולראות אם שתי חלקיקים uh, נעים קרוב למהירות האור בכיוונים נגדיים אז כביכול אם למשל לוקחים את מטרנספורמציית גלילי, גלילי וכאלה um, אז מגיעים לדברים נורא מוזרים, כן? אם אנחנו לוקחים חלקיק שנע ימינה במערכת נגיד s-tag במהירות 0.9 ממהירות האור וחלקיק שני שנע באותה מערכת בכיוון הנגדי באותה מהירות רק בכיוון הנגדי מינוס 0.9 במהירות האור אז כביכול היינו מגיעים ל-1.8 עבור אה, צופה שנמצא נגיד על החלקיק הזה ומסתכל על החלקיק שנע בכיוון הזה אז הוא רואה אותו שהוא נע ימינה במהירות 1.8 C, כמובן שזה דבר שלא אפשרי, אי אפשר לעבוד מהודו, ולכן יש את טרנספורמציית לורנס של מיעויות, שנותנת לנו את ההבנה, אם יש לי מערכת שינה עם החלקיק הזה, מה המהירות שבו היא תראה את החלקיק הזה נע, והדבר הזה מיושם בצורה הזאת, אז המהירות של החלקיק הזה, שמערכת שינה עם החלקיק הזה, כלומר, אנחנו נעים עם מערכת שינה ב... מהירות מינוס 0.9c עם החלקיק הזה, וממנה אנחנו צופים על החלקיק הזה, מה תהיה עם מהירות שלו? המהירות שלו תהיה uh, v x כלומר המהירות הזאת, ועוד המהירות של המערכת, שהמהירות של המערכת שנע עם המערכת עם החלקיק הזה היא המינוס uh, 0.9, חלקי 1 ועוד טה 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 טה. בכל אופן יצא לנו את בערך המהירות 0.994 ממהירות האור, ששימו לב ששוב פעם כצפוי אנחנו לא עוברים את מהירות האור וזאת הנקודה של הדבר זה הדוגמה לחיבור מהירו... מהירויות יחסותיות כשאנחנו משתמשים בטרנספורמציית לורנס טרנספורמציית לורנס של מהירויות